כשאתה אוהב מישהו, אתה יכול להטיב איתו. ואתה יכול לעשות לו רע, אתה רק לא מובד... לא יודע. זה לא בכוונה, אנחנו מבורות. אנחנו עושים הכנסת ספר תורה לעילוי נשמת אבא, ובהכנסת ספר תורה מביאים זמרים חילונים. והזמרים החילונים האלה מרקידים גברים ונשים במעורב, שבהכנסת ספר תורה בעצם, גבר ואישה נשואים רוקדים ביחד ומקפיצים אחד את השני, והם קופצים וקופצות. ובעצם מה שכתוב בתורה זה ההפך מריקודים מעורבים. ההפך מזימה וניוף ונגיעות אסורות. אז למה הכנסת ספר תורה? שרפת את התורה. ואת מה עשית? למה עשית את כל זה? לעילוי נשמת אבא. איזה מטומטם. אני עושה סעודה, יהיה בלו לבל. וואה, אשריך, יהיה בלו לבל? אני בא. למה? לעילוי נשמת אמא שלי, אני עושה סעודה מהלב רבנו. נו, והוא שתה בלו לבל והשתכר והלך לאיזה חברה שיש לו אישה בבית. הנואף הזה. מה זה לילו נשמת אמא שלך? מה זה התאבת לאמא שלך? שעכשיו היו כמה בגידות בזכות אמא שלך. איזה טמבל, לולו. אתה צריך קשירה למיטה עם טייזר, להתחשמל. אתה צריך להישאר גחל אתה. במקום לייחד את אמא שלך להשם, במקום לקשר את אמא שלך להשם, במקום להדביק את אמא שלך להשם, אתה מרחיק אותה מהשם. אתה מרחיק אותה מהקדוש ברוך הוא. אתה גורם לאמא שלך עוד יותר צער במה שעשית. למה עשית את זה? הרי עשית את הערב הזה לזכרה, לעילוי נשמתה. במה העלית את הנשמה שלה? איך מעלים את הנשמה? שמייחדים אותה ומקשרים אותה לקדוש ברוך הוא במצוות תורה ומעשים טובים. אז איזה מעשה טוב עשית? מה לימדת אותי היום לנשמת האמא שלך? לא לימדת כלום. אז למה עשית? הרי אחרי 120, מה יזכירו לנו? תארו לכם עכשיו, נפטר אדם שהיה חייל בארגון פשע. נפטר, הלך, גמרו אותו. עכשיו אני בא לשיבה שלו לדבר בשבחו. או לדבר על האמת שמישהו היה. וואי, אני רוצה להגיד לכם שאח שלכם היה, מה זה חייל טוב אצל הארגון הזה? הוא היה חייל, אמין. וואלה, אולי המלשין. אחלה חייל, אם הוא קיבל איזה ביצוע לעשות, הוא ביצע אותו מאה. אני זוכר אליי, איזה חייל, חייל, חייל אמיתי. נו, אנשים יושבים בשבעה של האח. ישמחו לשמוע שאח שלהם היה חייל אמין, שלא היה מלשין. מה הם רוצים לשמוע? ספר לנו שאח שלנו היה בעל השיעור, היה תורם לתורה, היה עושה סעודות לאברכים. ספר לנו את הדברים האלה. למה אתה רוצה לשמוע את זה? כי רק את זה לוקחים. את זה שהוא היה חייל לא לוקחים, זה בושה. זה ההפך, לוקחים למקומות רעים. אז אתה כבר עושה סעודה לעילוי נשמתו, אתה עושה כבר משהו לעילוי נשמתו. תעשה להטיב איתו, במה שהוא היה חסר. הוא היה קצת אכזרי, דבר שיעור על הרחמים. אז אולי מישהו שם בא פתאום איזה אחד, אני יודע, חס שלום, אח שלך היה פושע, גנב, רמאי, לא יודע מה היה. תעשה שיעור על הנושא הזה, שאם אחר שם יושב בקהל, או מכיר מישהו שעדיין עוסק בדברים, שאח של ההוא שהזמין עסק, והוא יפסיק, זה כאילו אח שלך יפסיק. והוא כבר לא כאן, הוא לא יכול להפסיק. אתה הפסקת לו את העבירות שלו. אתה התאבת איתו, אתה עשת לו תשובת המשקל בלי שהוא כאן. איך? אתה זיכית את הרבים. אולי אחרי השיעור הזה נבין מה העוצמה של שיעור תורה. מה העוצמה של לזכות את הרבים, לשנות לאנשים את החיים, להפוך אותם מפושעים לצדיקים, מחטאים, מעבירות למצוות, מחוטאים לעושים דברים טובים. ואת זה לא עושים עם בלו לבל. וסעודות, וזמרים. את זה עושים שעושים שיעור תורה, שמביאים מישהו שיוציא אותנו מרע, ויקח אותנו לטוב. ומקדישים את זה לעילוי נשמה, הנשמה של מי שאהבתם באמת, והיה טוב אליכם באמת. אז מי שאוהב את הדודה והדוד, והסבא וסבתא, והבעל והאישה, והאח והאימא והאבא, אתם אוהבים אותם באמת? אל תצחקו אותם עכשיו אוהבים. הייתי בקבר של אבא, שטפתי לו את הקבר. וואו, תגיד לי, מה זה שטיפת רכב? נו, שטפת לו את המצבה, נו, ו... אז יופי, המצבה של אבא מבריקה, אין עליה חולות. איזה גדול אתה. איזה יופי, בטח גם האותיות? בטח גם קיבלו צבע כהה מהמים. איזה יופי, כל הכבוד לך, אתה הדגשת את האותיות, איזה גדול אתה. מה עוד עשית? הדלקתי נר שם, מאחורה, יש את זה של הנרות. הדלקתי נר לעילוי נשמת אבא. איזה יופי. ומה עכשיו קרה עם אבא שלך עם הנר הזה? לא, אני בשביל אבא, אתה יודע, ואבא. עושה יופי, ומה עשתה אחרי דקה? אתה יודע, רבנו, חזרתי לחיים, מה אתה עושה בחיים? חד, שתיים, וואלה, מה אתה אומר?
וזה נראה לך שהתאהבת עם אבא שלך בשטיפת הקבר ובהדלקת נר? אתה רוצה להטיב עם אבא שלך? תדליק לו את הנר האמיתי, שטוף לו את הגו, את הנשמה שלו במה שהוא היה חסר בה. הנשמה שלו מלוכלכת, הוא עשה דברים מלוכלכים, הוא היה חסר, שטוף לו אותה. אוטו מלוכלך שוטפים, צמיג שעם פנצ'ר מתקנים, ברזל שיתקן מיישרים. אדם יש לו זהב, מוכר גלידות. אתה עושה, אתה משוגע. אדם יש לו כוס לשתות, הוא לוקח, שופך את זה לריץ. מה אתה עושה? מה עשית? יש לך זמן, יש לך עוצמה, יש לך אהבה, יש לך שכל? אתה אוהב את, רוצה להטיב עם אבא שלך? מה אתה שוטף את הכאב ולכת לקנר? תבדוק איפה היה חסר. תשלים לו. וזה בעצם, אתה אוהב אותו, אתה מקשר אותו ומייחד אותו. הלוואי נדמד מהשיעור הזה. הלוואי נזכיר מה שפה דיברנו היום פה באשדוד. הלוואי נתחיל להטיב עם הנשמות של האנשים שלא הצליחו להטיב עם עצמם, היו קצת חסרים בנשמה ובמצוות שלהם בחיים. הלוואי נתפוס לנו איזושהי הבנה לעשות טוב אחד לשני.